אומר בעל הבאר מים חיים, דע לך, אדם שעשה עבירה, אדם שעשה עבירה, מה קרה? איך הוא חטא? אומר הבעל באר מים חיים, דע לך, כשאדם חטא, מה קרה? הבהמה שבו השתלטה על הנשמה שבו. כי אם הנשמה הייתה שולטת, לא הייתה עבירה. למה חטאת? כי הנשמה, הבהמה השתלטה. אומר, כאן בא האדם ומביא לקדוש ברוך הוא את הבהמה ושוכנת, ואומר לו, ריבונו של עולם, אתה רואה הבהמה הזאת שגברה עליי? זה פעם אחרונה. זה לא יקרה יותר. פעם הבאה אני יושב על הסוס ולא הסוס יושב עליי. רבותיי, לדעת, קורבנות, פירושו של דבר להתקרב לבורא יתברך, קרבה. אדם שעושה עבירה חס ושלום מתרחק. עבירה מתרחק. מנחמן ברסלב עליו שלום כותב שעבירה זה מלשון שזה קודח ועובר בעצמות מצד לצד ומפריד את העצמות, כאילו חותך את העצמות, עבודם חקוקה על החקוקים על עצמותם של חקיקה, חתוך. מצווה, אומר זה בדיוק ההפך, צוותא, זה מצוותא, זה מצוות את העצמות, מחזיר אותם למקומם. זאת אומרת רבותיי, כשאני עשיתי עבירה חלילה, אני התרחקתי מאבא שלי. וכשהתרחקתי מאבא שלי, אתם יודעים מה שאנחנו אומרים? בראש חודש, במוסף אנחנו אומרים, איי, אנחנו אומרים, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ככה, כי באבוננו ובאבונות אבותינו התרחקנו מעל אדמתנו, ואין אנחנו הולכים לעלות ולראות. מה זה נתרחקנו מעל אדמתנו? פשטות, התרחקנו ארץ ישראל. אבל אם נתבונן טיפה, התרחקנו מעל אדמתנו. אותה אדמה, קדושה, שממנה לוקח אדם הראשון, שהיא הייתה מאפרו של מזבח, באזור של ככה, של המזבח, ונלקחה מכמה פינות של העולם, מארבע רוחות העולם, כדי שיקבל אותו בכל חור, שייפטר. אז האדמה הקדושה הזאת, ממנה אפילו התרחקנו. שם האדמה הייתה קדושה עם רצונות אלוקיים, אבל מזה התרחקנו לגמרי. והרצונות שלנו נהיו רצונות בהמיים. שכחנו את העולם, שכחנו למה באנו. לא באנו לפה לעולם הזה, רבותיי, לאכול פלאפל. לא באנו לעולם הזה, רבותיי, כדי לעשות קריירות. כי אם זה היה המטרה, למה מתים? אתם יודעים, יש לי תלמיד שלמד אצלנו בישיבה, בחור נפלא, שקוראים לו נועם. בחור נפלא. בן יחיד, בן כמה אחיות גדולות, הוא... לפני חצי שנה, אמא שלו הייתה חולה במשך איזה שנה, שנה וחצי. בר מינה קיבלה את המחלה, והרופאים אמרו נואש לחייה. אבא שלו היה בבית חולים, וכשהוא שמע מה שהרופאים אומרים שאין לה סיכוי לחיות, הוא היה בריא, צעיר, בן 60, יצא מבית החולים, הלך קצת, התמוטט, נפל, והוא היה בקומה, הוא היה צמח, חודשיים לפני שהאימא נפטרה. האימא נפטרה לפני חצי שנה והוא נפטר לפני שבוע. זאת אומרת, הילד הזה איבד אבא ואימא תוך חצי שנה. הוא לבד בבית. אין לו כלום בעולם חוץ מהקדוש ברוך הוא. נולדנו לקריירות. למה? פתאום ביום אחד אתה מוצא ש... בוא נה, עולם הולך ונעלם. שמה באתי לפה?